אז התחלתי להקליט, אז אנחנו נתחיל מכאן. הסיבה שאנחנו רק 4 זה כי אלה החליטה לפרוש מהמשחק מטעמי לחץ חיים אמיתיים וענייני תואר ודברים כאלו, ולכן היא נפלה קורבן לדבר הקטלני ביותר בכל משחקי התפקידים, וזה בעיות לוז. זה קורה לכולנו בסופו של דבר. אז אנחנו נמשיך כרגע. Destiny תהיה סוג של NPC, אני אשלוט עליה בקרב, לצערי. אלה השתתפה מעט יותר ממה שרציתי, ולכן לא יהיה הרבה שינוי אם היא פשוט תהיה שם. אז אנחנו נתחיל להמשיך בינתיים, אני אשים אותה ברקע בהזדמנות הראשונה שתהיה לי, ואז נמשיך רק שלושתנו, כי יש רק עוד, חוץ מהקומה הזאת, עוד 3 קומות, וזה בסוף. The end is near. אז בפרקים הקודמים, איפה התחלנו בכלל את הפרק הקודם? אלם, אני רואה שאתה מצליח. אחרי הפיצוץ. אחרי הפיצוץ. נכון. יאללה, אני אספר. יאללה. אז רגנר החליט לשוטט לבד קדימה בקומה 19, כן, אתה רגנר, ושיר הסתכלה והלכה איתו, והיה כזה, טוב, רגנר הולך, רגנר יודע את הדרך, הוא קמד. דסטיני הלכה איתו. כן, שיר נשארה איתך. דסטיני כרגע ברקע. זה לא אומר שההיסטוריה נמחקה. לא, נכון, אבל גם היא הלכה. בזמן שאמרוס חשב מחשבות עמוקות על החיים, ואלון היה תקוע עם בעיות אינטרנט, אם אני אומר נכון. לא משנה. הנקודה היא שהם הלכו בלי הסמארט וויזרד שלהם, ופשוט נתקלו בפיצוץ גדול שהוריד להם 192 נקרוטיק דמג' which is a lot. כן, אחר כך נתקלנו בפסל של אליסטר שמחבר לעצמו ידיים, ומשם המשכנו ונתקלנו בעוד מלא פסלים של אליסטר ששומרים על ליץ' בשם, יש לו שם? מורדוק. ליץ? לא. ליץ? איזט. קוראים לו ליץ. איזט? לא. למה רשמתי E-Z-Z-A-T? סליחה, אתם לא איתי במפה. עכשיו אתם איתי במפה ותוכלו לראות את זה. יש את איזת ואיפסיס. אם אני זוכר, איפסיס זה הפחדון. זה ליץ' ששם איזת. כן, איפסיס זה הדרקון. כן. אוקיי. שור. צריך לשלוח... אוקיי, לא משנה. לקח לי שנייה לקרוא את הפתק שלי. שבבה. והוא הרעיל אותך תוך כדי. כן. אז... איזת, אבל בסדר. וגם כתבתי את זה בצ'אט. סבבה, הנה, כן. איזת הליץ' ואיפסיס הדרקון, והוא אומר לנו, תקשיבו, אני בקרב מוחות נוראי עם אליסטר, הוא קלה אותי פה, ואני רוצה שתהרגו אותו, ואמרנו לו, נהדר, מה אתה משלם? הוא אמר, אני יכול לתת לכם קסמים. אמרנו לו, יכול לקחת קסמים גם מהגוף המת שלך. אז אני רק אחדד את זה, שהוא תכלס שואל אתכם, ונראה שהוא בעיקר מפנה את השאלה לאברוס, מה אני בתור אשף רב עוצמה עתיק ומוכשר יכול לתת לכם, שיהיה לכם באמת שימושי. אנחנו צריכים לחשוב על זה. אנחנו אמרנו בכל מקרה שאנחנו רוצים להבין, אחר כך, והוא אמר, טוב, בכל מקרה אם תהרגו אותו זה יהיה טוב בשבילי, אם הגעתם עד פה, אז אולי יש לכם סיכוי, מי יודע. ואז הוא סיפר לנו את כל היכולות של אליסטר, שאני יכול להקריא, אבל זה הרבה יכולות. הוא סיפר לכם מה שהוא יודע מבחינה מכנית. מה שהוא יודע זה כמעט כל דבר על המבנה של המבוך, מה יש איפה. ככל שזה רחוק יותר מהקומות פה וגם קצת יותר למטה הוא יודע פחות. הוא יודע הרבה על הליסטר, אבל לא עד הפרטים הכי קטנים של הסטאט בלוק, ולדעתו ג'זירה, הבחורה הנחמדה שדיברתם איתה דרך השערים, הכתבת שלנו, היא המפתח לכל הבלגן הזה. ומי שיוכל להשיג את שיתוף הפעולה שלה, להבין איפה בית הכוח שלה ולהשתמש בו כמו שצריך, יוכל להנצח את הליסטר בקלות. הוא רק יודע, מה שהוא יודע עליה זה שהיא ברחה פעם אחת, אבל הוא תפס אותה והחזיר אותה למבוך, והיא איכשהו הצליחה להטמיע את עצמה בתוך המבוך בצורה שלא יהיה אפשר לתפוס אותה. אז גם נשאל, אם אנחנו כבר בשיחה עם מר נחמדי. כן, שנייה, עוד משהו. ולכן הוא מאמין שבגלל שהיא סוג של כנראה חלק מהמבוך, אז אולי היא יכולה לעשות את הדברים שאפילו הליסטר לא יכול. אוקיי. אוקיי. אתה יודע אם הליסטר צד אותה? הוא לא יודע בביטחון מלא, אבל הוא מניח אבל אם הליסטר לא טיפש, אז כן, וההנחה הסבירה היא שהליסטר לא טיפש. ההנחה הסבירה היא שהליסטר לא טיפש. אוקיי, זה נשמע הנחה הגיונית. אוקיי, אנחנו לא ניסינו לקרוא לה עוד פעם מאז הפעם האחרונה. ואני אפילו יותר אדגיש לך שכשאתה מסתכל, כשהוא מראה לכם את היומן שלו, ומצביע על כל מיני דברים של מה הוא למד, איזה סימנים הוא חקר, מה מוביל אותו למסקנות שלו וכל הדברים שהוא אומר לכם, כשהוא מגיע, הוא מגיע לפחות על הדף האחרון שהוא כתב בו, עדיין יש לו קצת יומן, אבל דף האחרון עם כיתוב, ששם הוא מדבר, משם הוא מקריא לכם מה המחקר שלו אומר על ג'זירה, ואז את אברוס קולט בצד הדף בסוג של האזור שבו כותבים annotations, כן, ואז עכשיו כותבים את ה-annotations, יש כזה כתוב פשוט wish, סימן שאלה, קו מתחת ועיגול סביב זה. wish, סימן קריאה, סימן שאלה. סימן שאלה, עם כזה underlined עם כמה עיגולים. הבנתי. אוקיי. כאילו וויש להוציא אותה, או וויש היא השתמשה? זה סוג שלו, הוא עדיין מנסה להבין איך הוא משתמש בידע הזה. אנחנו לא יודעים מה מצבה, שזה חלק מהקושי פה. וגם לא תקשרנו איתה בזמן האחרון, כי לא יכולנו. הוא אמר שיש שער בקומה הזאתי, הוא אמר שבכל קומה יש לפחות שער אחד, יש כאלו עם יותר, ובקומה הזאת יש אחד. לקומה 15. לקומה 15, כן. טוב, ונראה לי שאנחנו צריכים להתחיל את התוכנית לצאת, ואנחנו נהיה בקשר. אפשר לשלוח לך סנדינג? ערן, כן. אני חושב שכן. אני לא יודע, אני שואל. הבנתי שזה מכובד לשאול בן אדם, אפשר לשלוח לו סנדינג. אני לא יודע, זאת בעיה בתוך המבוך, אני לא חושב שניסיתי. אנחנו מדברים מבחינת הנכונות שלך לקבל אחד, שלא תתעצבן פתאום, מה הוא שולח לי סנדינג בשעה כזו? אתה יודע, כמו יש כאלה שמתעצבנים. אוקיי, מבחינתי זה בסדר, אני לא ממש מדבר עם אף אחד חוץ מפרוסטי שם. אוקיי, אולי כדי שלפני שנלך נחקור כאן את כל האזור, אני אומר, ואני מתחיל ללכת לכיוון המדרגות. נראה שהוא מסתכל עליך במבט של הוא לא אוסר עליך ספציפית, הוא הניח שזה יגיע לזה מתישהו, והוא קצת משועשע ממה אולי יסתכל שם למעלה. אבל זה לא נראה שהוא חושש אפילו לרגע ממה שתמצא או תעשה. אוקיי. תגיד, איזת, איך מוצאים מחבר מגניב כמו פרוסטי? בדרך כלל תאונת קסם. ככה, אתה מצאת את פרוסטי? שנייה לפני ששחר מתחיל לטייל לנו בקומות העליונות. לא, אני פשוט עם הזמן מצאתי דרך להפיך בחפץ תודעה. לקח כמה שנים, אבל חשבתי שאם אני כבר תקוע פה, לפחות אני ארחיב קצת את הידע שלי. בינתיים, אם אתם נשארים למעלה, אז לפחות אני אגיד לשחר מה הוא רואה למעלה. אתה עולה מדרגות, הקומה השנייה, הקומות פה גבוהות, הן בערך 15 פיט לאחת, וגם המדרגות פה רחבות. כשאתה מגיע לקומה הבאה, בוא נשים אותך פה כדי שתראה יותר, יש מיד מולך פסל בגובה של 6 פיט, שנראה כמו שלושה נומז עומדים אחד על השני, בקושי שומרים על שיווי משקל, כל אחד בסינר כבד כזה, מחזיק פטיש או מלקחיים או משהו כזה, ועומדים אחד על הרגליים, על הכתפיים של השני. אתם רוצים לעשות לנו שלמטה? אני רק רוצה לציין שאתה לא ראיתי, כן. שמה? הנחש דרקון, הנחש דרקון שלי. הנחש דרקון שלו איתו. כן, אז הוא יגיד לך, רק שתזכור ראש לך עוד בערך 20 דקות של השירותים שלי. אני אנסה לנצל אותם היטב. אוקיי. אז השאלה היא, האם הפצצה ששמת בכניסה מתחדשת? היא דורשת קצת השקעה, אבל בעיקרון כן. קצת השקעה זה אומר שכאילו... אני צריך... אתה שולח את איפסס כדי להטיל את זה מרחוק? סוג של, כן. זה חלק מהתהליך. אוקיי. למזלי, היצורים המאובנים שם בחוץ לא כל כך טובים במטרות מעופפות ונאות. אני אנסה לדבר עם קלוב, אני אראה אם הוא רואה תנועה או משהו. בחוץ, קלו אמרנו עדיין יושב על ה... איפה קלו? קלו יושב בכניסה. מלודי על הדבר. מלודי מדווחת אם משהו קורה מוזר. כן, שניהם, זה יכול להיות יותר משעשע, שניהם כאלו עומדים על האבן הגדולה, שמדי פעם קצת רוכשת קצת מבפנים, אורות זזים, מדי פעם איזשהו הבזק שכזה קוראים להם להסתכל, ולהבין ששום דבר לא באמת יוצא החוצה, ושאר המערה שקטה, הגלמים עומדים שם כאילו הם פסלים, אבל כולם מסתכלים לכיוון הניצב, ובמיוחד לכיוון הדלת. תגיד, יש משהו מעניין בבקע הענק שיש פה מחוץ למערה? הוא יגיד שלא, אלא אם כן שברים זה משהו שמעניין אתכם. כאילו שברים כמו פרוץ וזכר או... לא. שברים as in גרגוילים, פסלים וגמדים שבורים. איך שוברים גמד? נפילה של 100 מטר תעשה את זה? חשבתי שאי אפשר ליפול כי יש את האוויר החוצה. אפשר, זה לא קל, אבל אפשר. אוקיי, מעניין. טוב. אבל אני יכול לנסות לקפוץ למטה. אני פחות בעד. אני כרגע מנסה לחשוב על... מה התוכנית יציאה שלנו מפה? טוב, נצטט מחוץ לשער, ואני משגרת אותנו. היי, אתם באים? שם למטה. כן, ואז כזה, איזה מוסיף זה. למען גם אותי מעניין מה תוכנית היציאה שלכם מכאן. זה בסדר. תגיד, אתה יודע איפה יש פה משהו עם, לא יודע, איזה... מחסן גדול של זהב וחפצים קסומים של איזשהו יצור שאנחנו יכולים לשדוד, או את הדרך לירידה למטה? אתה יכול להביא לי כיוון שמיים מהדלת ומרחק? רגע, לא הבנתי את השאלה. היא רוצה treasure room או way down? כאילו, היא רוצה זווית ומרחק ממיקום הדלת. אז אגיד לך שאם אתם רוצים לרדת למטה, אז פשוט צאו מהדלת כיוון כללי מזרחה, ושם המערה שיורדת למטה. לגבי treasure room? לא. אתה לא יכול לומר לי כמה פיט זה למיקום ואת הזווית המדויקת? אתה מכיר את ה-Dimension Door, לא? מה? אתה מכיר את ה-Dimension Door, רק צריכה לצאת מהזווית, אני רק צריכה לצאת מהאזור של... אם הוא מכיר Dimension Door... מכיר את הלחש, לא עוסק בו באופן קבוע. אוקיי, אז זה גדול? וזה... רק אגיד שזה לא פרט מספיק חשוב מבחינתו. בשביל לדעת אותו. בדיוק הזה. אז אתה לא יודע מספיק מדויק לומר לי לאיפה להשתגר? לא. תגיד שאתה יכול לחשב דבר כזה ברגע עם כל החוכמה שהמטה אמר שיש לך. דברים שמעניינים אותי, כן. טוב, בוא נלך לראות מה קורה עם הגמד שלנו. בוא נקרא לו. טוב, אז אנחנו מתכוננים ליציאה, אם יש משהו לך נוסף שאתה יכול לומר לנו, לעזור לנו. להביא את הגמד שאיבדנו. הוא יגיד... לפחות הוא יגיד... אם את... אני מבין שבתור הרפתקנים אתם אוהבים ללכת לשוטט ולמצוא דברים, לכן אין לי בעיה שתסתובבו במגדל, רק אל תיקחו משהו שלא נראה לכם שאפשר לקחת. ואם אתם רואים משהו שנראה כמו תותפות, עזבו את זה. אוקיי, תותפות? תותפות. מה זה תותפות? הפאילקטרי. אוקיי. משאיר את הפאילקטרי שלו כזה על הרצפה כזה. אתה רואה איזה כלב משחק עם זה. טוב, אני אעביר את שיר, כי למה נראה לי עסוק. ועכשיו יש לכם אור. אוקיי, מה אתה רואה, רגנר? עברות, יש לך עדיין ראיית קסם? לדעתי לא, אבל אולי. זה סדקות, אז נראה לי שכבר לא. זה לדעתי לא. בא לך להטיל את זה רגע בתור קסם, שלא נבזבז עוד 10 דקות יקרות מהזמנו של החבר שלי כאן, או ש... כן, יש לכם בערך 10 דקות עד שהוא נעלם. היי, זה היה 20 דקות לפני שנייה ולא זזתי, הם רק דיברו. כן, אבל הזמן עובר. שנייה, בוא נראה, אני רוצה עוד כמה קסמים יש לי, ואז אני אגיד לך אם אני מבזבז את הפרשס מג'יק. משקיע את הפרשס מג'יק שלי. סבבה, כן, אין בעיה. אני אטיל את זה. לא כריטואל. שום דבר מיוחד פה. אז זה פסל רגיל לגמרי. או שהסתירו אותו מכסף. תמיד אפשרות. זה התרגום של פלקטרירן? זה השם הקלאסי, היום יש כאלה שאפילו אומרים תפילין, כי זה די אותו הדבר. אוקיי. הדלת, דרך אגב רציתי להגיד גם ש... ניסיתי כל מיני דרכים של להתעסק עם השעון הזה ואיך הוא עובד, ופשוט הבנתי שהכי נוח זה יהיה אם הוא פשוט יעבוד בזמן אמת. אז כל עוד זה unpaused, שנייה בעולם אמיתי זה שנייה המשחק. אתם פורסים את זה לפה, ואברוס קולט מיד שהמראה הזאת שתלויה פחות או יותר בדיוק על הקיר מולכם, היא קסומה. היא זורחת בדיוויניישן. היא ברוחב של שני בני אדם, ברוחב של בן אדם וקצת, גובה כמעט מהרצפה עד התקרה, היא מסגרת מאבן, ובדיוק מעליה על המסגרת יש תחרית של עין. אוקיי. מה אתה חושב? קוראים לאיש לתאה. נכון, יש לנו בן אדם עם טרו סייט. אז תסתכל על זה רגע, אתה רואה כזה. זה אמצעי סקריים. או, מעניין. אוקיי, בוא נתקרב. אוקיי. אתה יודע במקרה איך זה עובד? אתה פשוט מטיל סקריים עם המראה כפוקוס. הבנתי. אוקיי. אוקיי. You do know how to scry, don't you? Well, I don't believe I have it prepared for today, but I think I can manage that, yes? זה הבדיחה על you don't know how to whistle, don't you? Right. But no, I don't know how to whistle. אוקיי. החדר הזה נראה במצב קצת יותר רעוע מהקוטנים. המדרגות פה ממשיכות כזה ברבע עיגול לקומה הבאה, אבל הן רעועות, חלקן שבורות. לא משהו שנראה כמו סכנת חיים, אבל לא משהו שעובר הרבה טיפול. יש שולחן אבן במרכז החדר, עליו מה שנראה כמו ניסוי אלכימי כלשהו שננטש לפני הרבה זמן. חלק מהחומרים עדיין שם. יש בחלק הרחוק של החדר ארון עם דלתות זכוכית, וזהו. אני אחקור קצת, אני אסתכל כזה אם אני רואה מוצא משהו סודי או מעניין. כן, אני כל הזמן נציק להנחה שלי. מה אתה רואה? אוקיי, אם אתה רוצה להציק. איך קוראים לנחש? יש עליו שם. כן, הוא נתן לנו שם. זה לא מכוון לכולכם. איך עכשיו? נכון, סוריאל. סוריל. איך שזה לא יהיה. He's a freaking celestial, come on man. סוריאל, פיין. דבר ראשון, אברוס קולט הילת טרנסמיוטיישן מהארון, משהו בפנים, והילה לא ברורה מאחת הקערות על השולחן, מה שנראה כמו קערת חימר פשוטה. יש evocation איפשהו בהמשך המדרגות. הכל? סוריאל מסתכל כזה, אתה שואל אותו, נו מה אתה רואה? אז כזה מסתכל, הוא מאוד שומר על הסבלנות שלו והאיפוק פה, והוא אומר, יש משהו קסום בתוך הארון, אם תרצו להסתכל בפנים. ואז הוא בא לרחף פה מעל הקערה. נראה שאלו אבנים כמו האבן הגדולה למעלה בחוץ. באמת אתה יכול להסתכל, בתוך הקערה הזאת יש כמה וכמה שברים קטנטנים כאלו של הכביש הכחול. Sure, I will pocket them. כלום. אוקיי, אז תגיד לי מה להוסיף, אני אוסיף. 6 runestone fragments. מה שאתה לא יודע, זה שאחד מהם זה הפלקטורי. אני בטוח שסוריאל עם הטרוסייט היה אומר לי משהו. רגע, יש מלכודת למעלה שיר. שנייה לפני שאתם ממשיכים, רציתי לבדוק משהו. אוקיי, זה למה לא שמעתם את מה שאמרתי, שמרתי. שיר אומרת, תעצרו אותי לפני שאני דורכת על זה למעלה המדרגות, ואז זה העיף אותי את כל המדרגות למעלה, התוכנה? כן, החיבור קצר. כששיר מגיעה למעלה, היא רואה עוד חדר יחסית ריק, ויש גביש צהבהב בתקרה, בתוך איזו תושבת שמסתובב ומהבהב כמו לפיד. זה הלפיד הזה שראיתם שאומר לכם שזה כמו מלכודת? זה משהו אחר, הייתי סיג'ל או משהו, לא? לא, פשוט אתה עם דיטקט מג'יק מהטווח הזה מזהה הילות. אוקיי. ראיתי אבוקיישן. אבוקיישן זה כל דבר שמייצר אנרגיה. אני לא בטוח מה זה הדבר הזה, אבל אולי נבדוק קודם כל מה יש בארון, ואני אפתח את הארון. אתה פותח את הארון בציפייה לנפלאות רבות, ואתה רואה ארון עם בגדים אכולי אש, איזה תיק פשוט זרוק על הרצפה של הארון, ועל המדף העליון יש שני שיקויים, אחד מלא בתרכובת בצבע טורקיז דהוי, ואחד מלא בתרכוזת כחולה לבנבנה כזאת. הבנתי, יום אחד אני אפתח ארון וזאת תהיה נרניה. אבל זה לא היום הזה. לא היום הזה. אני שואל אותו, סוריאל, אתה יודע מה זה? אלה שיקויים, הם ייתנו לך משהו, אבל אני לא בטוח מה. שור! ניקח אותם. תשמע, המקום הזה מבחינתי הוא לא באמת שייך לאף אחד, זה סתם מבנה שיש בו ליץ'. אתה לא יודע איזה שיקויים שאתה לוקח, עוד שזה משהו שיעשה לנו דברים איומים ונוראים. אנחנו נבדוק אותם אחר כך. וואי, אתה מבין לי שבנבינט אתה יכול להרעיל שיקויי ריפוי. ומה? ערן, המדרגות האלה פשוט מגיעות מהקצה אחד של החדר לקצה השני של החדר? לא, הן עולות. ערן, אני תקוע בקיר. למה אתה תקוע בקיר? כי שמת את הנקודת יציאה בתוך קיר. זה כבר עשו לפניי. אגב, סוריאל, תפקח עין טוב טוב, למידה שהליט שחביא במגדל הזה את הפילקטרי שלו, אני בטוח שרק אתה תוכל לראות את זה מבינינו. אם אני אשים לב למשהו שנראה ככה, אני אודיע. תודה לך. מכיוון שאברוס גם יצא תקוע בקיר. איך שלא? אני לא מבין איך. הוא נמנע מלחסום את המשבצת. מה שאלת? אתה שייך לאיזשהו אל? כאילו אתה עובד בשביל איזשהו אל? אני אחד השליחים, לא אחד הגדולים יותר, אבל אחד השליחים של מורדין. אתה עובד רק בשביל מורדין, או לפעמים אתה עובד גם בשביל אלים אחרים? לא, אני יציר הממלכה של מורדין. אוקיי. סתם, מעניין, אולי פתאום כזה עושה סייד ג'וב. לא, אני חושב שזה ידע די ברור לכל... יש את המישורים של ה-alignments, אבל כל אחד מהם הוא אינסופי, וכל אחד מהם הוא אינסופי בכל כיוון, ואז זה אומר שלכל אל יכול להיות את הדומיין שלו, שהיא גם אינסופית, אבל היא ליד כל שאר האלים, אז מורדין כנראה חי בסלסטיה, זאת אומרת זה הבית שלו, או לא בטוח מה האליימן שלו כרגע, אבל יש שם עוד כמה אלים, פשוט זה שלו, ויש להם כל מיני יצורים שנראים אותו הדבר לפעמים, אולי חולקים סטטיסטיקות מבחינת מכנית, אבל הם אחרים. כששיר פותחת את הדלת לחדר הבא, אז יש שם רק דבר אחד שהוא מאוד מאוד ברור. יש איזשהו מעגל קסם על הרצפה. אברוס, מה זה? נראה. My magical eyes, elf eyes, see what? גלגל ארקנה. My weakest part. See? Told you. תגיד, אתה תמיד אומר את זה וזה תמיד נכון. וואו, יש לך פריקינג פלוס 15 בארקנה, אתה יכול לגלגל מעל 20? מורדין, נשמח לזה. הרושם הראשון שלך זה אבדוריישן. אבל אחרי שהגלגלים המוח עושים עוד כמה טיקים, אתה מזהה שזה Magic Circle. יש לו פלר מאוד ספציפי, שכנראה שייך לליץ', אבל זה Magic Circle, ואתה מסוגל לקרוא לפי הסימנים שהוא מגן מפני Celestials, Elementals, Fae and Fiends. כן, הוא לא מגן נגד Undead. הגיוני. מעניין. I can dispel, אבל השאלה אם אולי זה נקודת הגינה שאנחנו יכולים להשתמש בה. אנחנו לא רוצים לעצור סלסטיאל מלעבור. על הדלת השנייה, דרך אגב, יש עוד כמה סימנים חרוטים, איזשהו מבנה גיאומטרי מוזר שאברוס יכול לזהות בתור כתב קסם פרטי, קוד קסם, חוץ מזה זו דלת רגילה לחרוטים. לא, אני אומר שאולי אנחנו, קודם כל הסלסטיאלים לא תמיד מסתובבים איתנו, אל תיעלב סוריאל, אתה תוספת נהדרת לקבוצה, סטיל. עוד 5 דקות, אדוני. לא, סוריאל להיות איתנו, לא? מה? אין איזה קסם של Earthbound או משהו כזה שמכריח סלסטיאלים או כאלה להיות איתנו? כל הזמן? יש קסם כזה. יש קסם מסוים נראה לי שקובל אותו למישור הזה, לא בטוח אלינו. המעגל הזה חוסם גישה, נגיד אם סוריאל רוצה ללכת מסביב הוא יכול? הוא יכול ללכת מסביב. אוקיי, השאלה היא למה יש את המעגל הזה, מה יש בפנים? פשוט מעגל קסם. משהו מוזר כאן, זה לא נראה לי סתם היו עושים מעגל קסם. זה לא חיבה במקום. זה אחד שמונע כניסה או יציאה? זה אחד שמונע כניסה. כלומר, אם מישהו תוקף אותו שאחד מהאמצעים הוא יכול להיכנס לבפנים. שוב? איבדתי אותך לרגע. כלומר, הוא מונע מיצורים מחוץ למעגל להיכנס לתוך המעגל. כן. טוב, זה פשוט אזור בטוח לעמוד בו אם קורה משהו. אוקיי. תגיד שימוש יש לך מעגל כזה אם אתה נלחם. אני נכנס למעגל, מה אני רואה? את המעגל מבפנים. אהה. אני מנסה לראות אם אני נוגע במשהו ברצפה, יש כאן משהו? לא, פשוט אבנים. נראה כאילו המעגל צויר בגיר, אבל לפני כל כך הרבה זמן שכבר הפך להיות חלק מהרצפה. ריינר, אתה לא זוכר אתה היית כשהשתמשנו במעגל כזה? אני לא בטוח, אבל... זה פשוט מוזר לי שהמיקום הספציפי הזה, זה... מי יודע, אולי מהדלת הזו יוצאים דברים מסוכנים. או שאולי מישהו מחביא כאן משהו והוא לא רוצה שסלסטיאל יוכלו לעבור כאן ולראות את זה. בחדר הבא יש עוד פסל שנראה כמו איזת, רק הרבה יותר חי, הרבה יותר עם גוף מלא יותר. הפסל הזה צבוע גם, אז אתם רואים אותו, הוא עדיין לבוש בגלימות אדומות, אבל הרבה יותר מרשימות. יש לו שיער ג'ינג'י, והכל כזה מאוד מאוד מפורט, והוא מחזיק, והוא בזווית כזאת מחזיק צמוד לחזה שלו ספר לחשים. ו... מה שצריך זה שכן, כולם יגלגלו wisdom save. זה ה-Wisdom Save שלך? רגע, שכחת להוריד את הבונוס מדסטיני. כן, תוריד אותו בונוס מדסטיני. שור. אבל זה עדיין 30. 19. סורי, האינטרנט מחשב קצת... לרגע לא הבנתי איך יש לך פלוס 15 לוויזדום סייב. כן. אלון, אבל אז הבנתי, רגע, זה לא הוויזדום סייב של אלון, זה היה כאן. לא, שחר שזה פחות 5, שחר זה 30 יצא לו. רק 30. גם אני לא ראיתי דסטיני אורה, סורי. אז 22. טוב, אני על 14 יצא לי, אני גלגלתי 8. איזה כיף זה שלקחתי פרופישנסי בוויזדום. הולי הל. טוב, הייתי צריך לצפות לזה, גלגל 19, יש לו פלוס 11 בוויזדום נקי, אז אוקיי. אברוס גם גלגל משהו מטומטם. כן, ואני גלגלתי 8, כי זה עזר לי רק פעם אחת, זה שיש לי פרופישנסי בוויזדום סייבס. אז... ברגע ששיר פתחת את הדלת, כולם מרגישים כאילו גל של צמרמורת עובר בחדר, והפסל מעלה בכולכם איזשהו זיכרון של טראומת ילדות, של פשוט משהו שתמיד הבטחתם לעצמכם שתימנעו ממנו מעכשיו. רגנר ואברוס מצליחים להתגבר על ההרגשה הזאת, אבל מבחינת שיר is frightened, וכל מה שהיא רוצה זה להתרחק מהדבר הזה כמה שרק אפשר. ואני חושב שפחות או אחרי זה אתם רואים את סוריאל כזה, והוא אומר, בלי שום קשר ללחש שכרגע הוטל על כולכם, לצערי זמננו כאן תם, אבל אני זמין אם תרצה לקרוא לשירותיי מתישהו בעתיד. תודלו. תודה שהלבית אותנו עד עכשיו. Thank you. והוא נעלם. Mr. Stark, I don't feel so well. Oh, finally I'm going home. God, לא מאמין איזה אנשים מזמנים אותי היום. ממש. כן, אחר כך הוא ידבר עליהם, כל החברים שלו מהעבודה, וואו, אתם לא מבינים. איזה כיף היה עם רגנר. ממש. לא סתם מורדין שלח לו זרוע לחסל ערפד פעם. נכון. טוב, אז בואו נתקדם. שיר, אחריך? מה? רגע, אני לא יכול לזוז, אני תקוע בתוך קיר. מה? שיר, הכיוון הוא לשם. כן, כן. כיוון שם? גלגל עוד wisdom save ביתרון. שיר? זה מספיק לכם כדי לדעת שמשהו קרה שמפחיד את שיר. אוקיי, אז ברגע אני מתאר לעצמי מבחינת סינמטית זה כזה, שיר פתחת את הדלת ורואה את הפסל הזה וכזה, העולם מתעוות כמו פסיכוזה, קצת נשבר, הפסל הזה פולט תהילות של עצמו וקצת מתעוות בפישיי כזה, ושיר כזה כמו רוד ראנר, אבל ברגע שהיא עוברת את הקיר וזצים בטווח ראייה, היא מסוגלת להשתלט על עצמה. שיר, מה קרה? לא, טיפה הפחיד אותי זה. אתה לא מכיר איך זה פועל מכל הלחשים המעצבנים האלה? שיר, אין לך מה לפחד, אנחנו איתך. וכך גם מורדין. בוא ניכנס, נראה לי שזה הפסיק להתי לחשים. מורדין הרגע, השליח שלו הרגע עזב אותנו. האם הוא באמת עזב אותנו? אברוס. או שהוא עזב אותנו לאורך כל הדרך. עוד wisdom save. משיר. Can I guidance her? שאמרתי למורדין איתנו? לא, כי זה רזיסטנס, ובכל מקרה היא לפני, וגם הפעם זה כזה, אוקיי, I can do it, עם מרימת העיניים לפסל, נופ! גרפל. גם רגנר wisdom save. אוקיי. אתה רוצה לגלגל את האתלטיקס שלך, אמרת גרפל. רגע, קודם בוא נראה אם אני מצליח להתגבר על זה. לא! אתה פתאום מבין מאוד לליבה של שיר. אוקיי, שיר, בואי על המטאטה, זה יהיה יותר מהיר. לא, לא, בוא נרד מפה. רגע, בוא נסגור את הדלת, נהיה נחמדים. שיר מנסה לראות רק... שיר זורקת את המייג' הנד לסגור את הדלת. יש לנו עוד סייב? אחרי שאנחנו יוצאים? מה? יש לנו עוד סייב עכשיו? אחרי שאנחנו יוצאים? לא, אני מניח שאם אתם לא חוזרים אז פשוט תיקח לכם עוד רגע ותשתחררו מזה. אוקיי, שיר. בואו נרד למטה. שיר, חכי. אני מאמין שאנחנו יכולים לעשות את זה. לאן את הולכת? הלכה למטה. בסדר, נו, בוא נעלה. שיר, בואי ניתן לזה עוד ניסיון. שיר שוב תקועה בקיר. שנייה, אני אנסה לתקן את הטריגר הזה. תגידו, עד כמה נראה לכם זה יהיה טוב שנלך לשם? עד כמה זה חשוב? לא נראה לי שזה רלוונטי. למה? לא יודעת. אני לא חושבת שגם ככה הוא שומר את הפלנקטרי שלו פה. תהיה טיפשי. נראה שהוא שומר את זה איפשהו בנקודה שקשה להתקרב אליה, אז יכול להיות. אם הוא חכם, הוא שם את זה בכלל בדמי פליין. לא. תראו. יש לי משהו ש... דמי פליין לא בכך יכול להגיע, כי אי אפשר להגיע, אז איך הנשמה שלו תגיע לשם? למה שלא יהיה אפשר להגיע? האמת אולי הקסם של המבוך חוסם דמי פליין, אני לא בטוח הקסם של המבוך עובד כאן עם מישורים. בעצם... בנישמנט הוא כן נותן בעצם, אבל... אולי כן אפשר לעבור במישורים. מי יודע? אוקיי, אני אומר בואו אולי כשנרצה להילחם בליץ' מתישהו כשנחזור לכאן, אז נהיה מוכנים גם לזה. כן, אנחנו יכולים להניח ש... גאד, הקטע עם אפיר הוא כזה... כל כך הרבה אויבים פה אוהבים להשתמש בפיר. שאבר או סיגלגל ארקנה? שור. שור. אני כנראה, על דבר שאני כנראה אומר לך משהו שאתה כבר יודע. זה בבירור אנטיפסי אפקט. וזה לא פעם ראשונה שנתקלתם בכזה. מה זאת אומרת אנטיפי? זה לחש דרגה 8 שהוא פשוט גורם להילה שגורמת לכל מי שנמצא בטווח שלה לרצות לברוח. בדרך כלל משתמשים בזה כדי להרחיק אנשים מדברים שאתה לא רוצה שאנשים יתקרבו אליהם. כן. אני חושב אפילו זאת הפעם השלישית או יותר שנתקלתם בזה במבוך. כן, כן. הנקודה שלי היא, אני יכול לעשות שאנחנו נוכל לעבור את זה. איך? יש לי את זה, ואני מראה לך... אני אגיד לך בדיוק איך... A gem encrusted ball. What is that? הבנתי. אוקיי, כן. אתם הבנתם? הפיסט הזה, הירואיק פיסט. הירו פיסט. כן, בזה אתה רוצה להשתמש? תראו, זה עוזר לנו לעוד דברים מלבד זאת. אתה יודע מה עוד יכול לעזור לנו? אל גמדים. אני אוסיף רק כדי שתחליטו החלטה. אל גמדים. אני רוצה שתתת לכם עוד משהו כדי שלפחות תחליטו החלטה יותר מודעת. חוץ מהפסל ההוא, החדר הזה נראה ריק ובלי יציאות נוספות. אוקיי, אז אתה אומר להשתמש בזה. עכשיו זה כבר החלטה שלכם לגמרי, אין לי עוד משהו שאני יכול להגיד. אוקיי, הוא רוצה שנשתמש בזה חברים. כן, זה בדיוק, בגלל זה אמרתי. ידעתי. בכל מקרה אני אומר, אז כמו שאמרתי, יש לנו דרך, אם נרצה. שאלה אם אנחנו חושבים שזה שווה את זה, או שאולי כבר עדיף לחזור ביום אחר יותר מוכנים. רגע. חבל שזימנתי כבר את החבר הנחה שלי להיום. חשבנו שנהיה בקרב. בסוף כל רוע שנתקלנו בו, פשוט אנחנו נותנים לו לחלוף אל מול עינינו. בצורה מסוימת. שנייה. אין official rule לדרינקינג? אין הרבה official rules להרבה דברים. וואי, הייתי בטוח שבקריטיקל רול זה official, טוב? אני חושב ש... ג'אזמין בולר הכניסה את זה לאחד המשחקים שלה, אבל אין לי את המידע הזה. לא, כי היה את Not the Brave, שזה היה הקטע. למה הוא היה brave? כי הוא היה כל הזמן שותה. ואצלם אלכוהול היה הופך אותך לאמיון לפיר. כן, אבל זה נראה גם אני נותן לך איזה מינוסים, לא? כן. לא נותן לך להתנצש בהתקפות. זהו, אני חושב שצריכה לשתות כמות מסוימת, להיכשל בקונסטיטושן סייב, ואז היא מקבלת גם אימיון לפרייטנד וגם פויזנד. מעניין. טוב, אז אנחנו רוצים לוותר על זה להיום, או שאנחנו רוצים בכל זאת... לא, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו יוצאים מפה, אני לא רוצה שתבזבז את הלחש שלך, אנחנו שנחזור לפה. רגע, זה מג'יק סירקל, נכון? זה מה שיש על הרצפה. שמרחיק אנשים. לא. מרחיק סלסטיאל בעיקר, לא נראה להם להיכנס. אתה יכול לראות שמהפסל ובזמן שהיה לך לקלוט את זה, מהפסל ומהמג'יק סרקל יש שתי הילות שונות, שתיהן הבדוריישן, אבל הן שונות. סבבה, אבל המג'יק סרקל נועד להרחיק, כאילו, הוא זה שמרחיק, הוא לא זה שקולע. כן, כן. הוא מונע כניסה. מעגל הגנה. זה מוזר. אני לא מדבר. רגע. אלמנטל נחשבים אחד מהקבוצות שזה חוסם? כן. אוקיי, והפסלים הם אלמנטל? לא, הם קונסטרקט. הם קונסטרקט. הפסלים? שאלה בחוץ. הם קונסטרקט, כן. זה פשוט נועד, אולי אם תוקפים אותו זה יכול לברוח לכאן, אם סלסטיאל באים לתקוף אותו, אני מניח. אם אתה... אשף רב עוצמה ויש לך קצת זמן לבזבז, יש כמה דברים, כמה פיקסצ'רס שהיית מוסיף למגדר שלך, לא? מניח, כן. Magic Circle, Teleportation Circle, אולי איזה אנטיפסטי על משהו שאתה חשב לך לשמור עליו. יכול להיות. טוב, בואו נלך מכאן. נלך בינתיים ונגלה משמעות של... משמעות החיים. וואו, תודה רבה. זה היה מור. כן, נגמרה לי הסוללה באחבר, זה מסביר את כמה דברים. ויירד. אז תטעין אותו, not wired. ויירד. נו, אז יאללה. ויירד. פשוט יכול לחבר את הכבל ולנתק את הכבל. וואו. זהו, שאני אוהב דברים... אני אוהב את העובדה שהאוזניות שלא קשורות לשום דבר, אבל מבחינתי כל דבר אחר צריך חוטים. תלוי. בדרך החוצה, איזת כזה מרים את הראש שלו מהספרים שלו, ומסתכל עליכם, ועם חיוך, אולי קצת יותר מדי שיניים, אולי קצת רקובות מדי, הוא אומר, קיבלתם את השיקויים שלי. בסדר, אולי זה יעזור לכם לנצח אותו. תודה על השיקויים. אתה אמרת שאם תוכל לעזור, אתה תעזור לנו. שיר, תגידי תודה וזהו. פשוט תגידי תודה. אמרתי כבר תודה. תסיימי בתודה, לא צריך להרחיב. ביי שרביט מגניב, נתראה בהמשך. אני חושב שאתה צריך ללכת ל3B. זהו, אז כששיר ככה אומר לו שלום, הוא מסתכל לכיוונה ואז חוזר למשחק, ואז אתה אומר לו ל3B. גלגל אינטליג'נס, או אם יש לך איזשהו גיימינג סט מעניין ורלוונטי. תסתכל, אבוס, יש לו משהו מעניין. זה הזה, לדעתי, לא. אז סטרייט אינטליג'נס. אטריביוט אינטליג'נס. 19 זה pretty good. אתה מנסה לעבוד עליו או אתה מנסה לעזור לו? לעזור. תגל פרסוויז'ן. אתה עוצר ליד זה כזה, פרש ל3B. והוא מסתכל עליך, מסתכל חזרה ללוח, מסתכל עליך. אין מצב שאתה קלטת את כל הטקטיקה פה בחצי שנייה. והוא כזה חושב, מסתכל על זה ומנסה לחשוב עוד. וסתם בשביל הקטע, כי זה משעשע אותי. לא, זה D12, זה ה-D20. אז מסתכל על זה, בזמן שאתם ככה יוצאים החוצה, ו-16 שניה סביב סוגרים את הדלת, אתם שומעים את הקול של המטה. פרש לשלוש בי! לפני שאני יוצא, אני פשוט אומר למטה, stay frosty. It's not like I haven't heard that joke before. כל אחד מבקר בדיחות בימינו. גם כן. אני מחכה שנייה לפני שהם יוצאים. אני רוצה לראות מה קורה לכם שאתם יוצאים. הם כרגע פשוט יצאו מחוץ לדלת והם עומדים מחוץ לדלת. אבל איך שאני מדמיין על זה, כמו בריל סטיל או משהו כזה, ברגע שנוצאים החוצה אתם רואים את הגולם שמלמעלה, את הגולם שלמטה, פשוט כזה וזה שהקרוב יותר אומר, לא תוכלו לצאת. אוקיי. לא תוכלו לצאת, הכוונה שפשוט... שהוא יתקוף אותנו כנראה אם אנחנו נמשיך להתקדם. אז שיר, את רוצה לשגר אותנו או שפשוט נלחם את דרכנו החוצה? זה 12 גלמים. אוקיי. הרבה. אני מניח שאנחנו יכולים לנצח אותם. לא, הם כנסו לבור, אני ארוץ ואז יש את הגרב שאני יודע לאיפה. אוקיי. אם אתה רוצה לתת את המטאטה זה גם יעזור. שיעור. אני אשאיר לך את המטאטה ואני נכנס. אנחנו כנראה נראה שגם דסטיני תיכנס להציע אותה מהמקום הזה. אנחנו רוצים לעלות למעלה או שאנחנו רוצים להמשיך לנקודה אחרת? נראה לי אנחנו רוצים לרדת למטה כל עוד אף אחד לא אמר לנו משהו. אנחנו לא רוצים לחקור פה את הקומה? אז רגנר פותח את החור, נכנס פנימה. לשם הקלות, דסטיני תעשה את אותו הדבר. מה אברוס עושה? אני מנסה להבין משיר לאיפה היא הולכת. אני כנראה אברוס מזרחה, ואז נראה לאיפה נשתגר. שנראה מקום להשתגר אליו. ואז הגולם הזה הולך עד לכאן. לא גלגל אינישטיב. לא, אני עושה את זה, אני לא חושב שאני חושב לכם אישני, זה פשוט עניין של מה תעשו וכמה מגניב זה יהיה. הוא ניגש, הוא לא הולך מהר, אבל הוא הולך בנחישות, ואז הוא פשוט מקרין מהחזה שלו קרן ששוטפת את שיר ואברוס. Please roll a charisma saving throw. אברוס עובר, שיר עוברת. אז... no effect. אני מצליח שאני צריך שזה עובד. והגולם הזה הולך לכאן, ועושה את אותו הדבר. יש שניים. יודעים מה אברוס, אתה בן אדם כריזמטי? אתה גמד כריזמטי? או שלא? בוא, אל תגזים. יש לי מינוס אחד. כן, אבל אתה לא האמנת מספיק, זה הבעיה שלך. שילם? כן, כן. כריזמה סייב? נוסף? כריזמה עוד אחת. סייב. או! שניכם מרגישים את זה אפקט קסום, פשוט מאית את ה... אתם עדיין מסוגלים לקלוט דברים שרצים במהירות רגילה, אבל הגוף שלכם לא מגיב באותה מהירות. אתם at half speed, ואתם או עושים action או bonus action. ואין לכם reaction. כן, אין לכם reactions, יש לכם... נו. מינוס 2 ל-AC. רק attack אחד אם אתם רוצים לעשות attack, ו... you can get no bonuses to speed. רגנר בפנים, אלא אם כן הוא עושה משהו, דסטיני בפנים. מה אברוס ושיר עושים עכשיו? אברוס יקפוץ לבור. בסלואו מושן. אוקיי, אברוס בבור. טוב, לא, זה יותר כזה, זה כזה שאתה רואים אותו כזה... וברגע שהוא כבר הכבידה תופסת, הוא פשוט כזה... בומפ. טוב, יש אירן ברירה, היא סוגרת את הבור. זה היה אקשן אחד. כן. הדלת סגורה מאחורינו, אני רואה? שור. אוקיי, חבל. ושיר לא יכולה להזיז את עצמה. לאן אתה רוצה להגיע? יש לו שיר מובמנט. יאללה, בואו... כן, יאללה, אי-אפ. כן, למה לא? למעלה, לרמת התה. 50 פיט לרמת התה. זה חצי תנועה. 25. נכון, זה... קסם מעיד אותך. אז 25 לפה. לא, למעלה. לא, למעלה, ישירות למעלה. איזה למעלה. 25. סטרייט אפ. אפ. אוקיי. אופן אווי. החבר'ה האלה באמת גרועים בדברים של טווח, ואחרי שאני חושב על זה, זה קצת מטופש שאין להם משהו שתמודד עם זה. ככה אימפסס יצא החוצה, זה כל הרעיון. לא, זה מטופש מבחינתה שהם לא יכולים להגיע, מבחינת הליץ' שבטח יחדה להטיל פליי. כן, אני מניח שיש לו יותר בעיות רק מאלה שמונות ממנו לצאת. לא, אתה מניח לא נכון. אוקיי, אז לאן אתם רוצים, לאן עכשיו? טוב. אז... תאר לי בדרמטיות מה השיר עושה. שיר עולה 25 פיט למעלה, ורד ליתר ביטחון, בואו נעלה טיפה יותר. אז הבחור אמר מזרחה, בואו נתחיל... גלגל עוד כריזמה סייב. עוד כריזמה. רגע. כן, עוד אחד? אני לחצתי על הדבר הלא נכון. אוקיי, אז אנחנו רואים כזה שיר up, up and away, וברגע שהיא עולה לגובה של קומה שנייה בערך, זה חוזרת למהירות רגילה. יופי. טוב. מלודי, הופי לידי, ושיר מתחילה פשוט להופיע עם המתתים. יאללה, בואו... אני אתן, שיר תוביל, תחזירו אחר כך את הפמיליאר זפה שאתם רוצים. כן. רגע, קלו לא קשור לטוקן שלו? כן, כן. זה מוזר. לא, כי זה ב... כן, בסדר, זה יזיז אותנו אחר כך את כולנו. אני מקל עליו. כן, זה יהיה יותר קל אם פשוט תעמדו רגע כולכם ביחד. בואו שנייה נראה לאיפה שיר הולכת, כי אברוס לא היה ברור, לא היה בטוח אם הוא רוצה את היציאה או לא, אז בואו נראה. 1 זה יציאה, 2 זה צפונה. אוקיי, מזרחה. זה הכיוון שתשים אליו. אוקיי, go for it. בכל מקרה אנחנו נחזור אחורה, אני מניח להשתגר מפה, זה הכל. ערן, אני מניח שזה ירידה ל-20 פיט במקום הזה? 15. 15, וכאן הם יכולים להתחיל לתפוס את שיר. המערה של למעלה אפילו יותר נמוכה. הבנתי, אבל היא ריקה. במערה למעלה יש... היא נראית ריקה, חוץ מזה שמישהו חרט עמוק וגדול סימן שאלה אל הקיר הרחוק. אמר לאברוס אחר כך, אבל קודם כל התרחק. אוקיי, פה יש עוד כמה דברים מעניינים. דבר ראשון, ששמים לב אליו זה המערות שעד עכשיו היו אפלות מוארות רק על ידי ה-Gem of Brightness. פה יש כל מיני, כמו fireflies קטנים מרחפים באוויר, די הולכים ונעלמים, מופיעים ונעלמים, נקודות קטנות של אור ששיר לא מסוגלת להבחין מה זה בדיוק הדבר הזה, אבל הם פשוט מופיעים, נעלמים, עפים קצת, ויש שם במרכז המערה גולם שכזה מנסה לתפוס אחד בצורה מאוד מאוד מגושמת ואיטית, במיוחד בהתחשב בזה שהידיים שלו הם לא ידיים, הם פטישים. טוב. חוץ מזה הוא נראה כמו כל הגולמים האחרים. כשהיא רואה את הגולם היא יודעת מה לעשות, היא מחליטה להטיל על עצמה לחש נחמד, level free, כן. haste, כדי שהיא תוכל לצאת מהר. היא תיקח, הנקודה, פעולה נוספת מאפשרת disengage, אני לא רואה. כן. כן, disengage. יופי, היא לוקחת disengage ומתחילה לנו את ה-100 פיט שלה, שזה... למה אתה לא מאפשר לי לקחת אותך? ואוקיי, זה 25. ברגע ששיר נכנסת לחדר, גם במהירות שלה, היא גם פוערת סוג של מנהרה קטנה בתוך הגושי אור הקטנים, והם גם סוג של עושים לה, טסים איתה, כמו בטייטן AE, פשוט כזה עוקבים אחריה, אחרי הטיסה שלה. אוקיי, אז זה 25, זה 75, זה למה דיסנגייג' קודם. זה מבוי סתום. פה יש פסל, לא נורא גדול, אבל יושב על בסיס גרנית, שאני מביא אותו למעל גובה אנושי, והוא נראה כמו אישה לבושת ברדס, עם הידיים שלה ככה לפניה, ונראה שהחלק הימני של הפרצוף שלה פשוט התפרק או נפל, ויש שם איזושהי פטריה גדולה שיוצאים מן כל מיני פטריות, ממש Last of Us Style, גודלים לה על החצי של הפרצוף. אז שיר עכשיו שוב אומרת למלודי לספור, משהו קדוש לשאול את רגנר, והיא תעשה, נראה לי אם הזה לא מתקרב אליה, אז היא תעשה שוב דיסנגייג' ודש עם שתי הפעולות שלה. זה 50. אומייגאד. 25. עוד 25. יש עוד 50 לזוז. איפה היציאה פה? 15? עוד 15 זה 30. רן? כן. אם אני הייתי מטיל על הנחה שלי פלנר ביינדינג, הוא היה נשאר ל-30 יום. הבעיה היא שהזמנים של הזה בדיוק משאירים אותך 6 שניות בלסיים את הפלנר ביינדינג. מה? כן, זה hour casting. אז חסר לך 6 שניות כדי לעשות לו פלנר ביינדינג אחרי שאתה מזמן אותו. לא, אבל אם אני נגיד עושה לו פלנר... או אני או... אם אתם על השנייה, אחד מתחיל פלנר ביינדינג, השני מזמן, אז כן. למרות שאני בטוח שהוא לא ישמח על זה. כן, הוא ממש לא ישמח על זה. גם מורדים לא ישמח על זה כנראה. כן, אוקיי. ו-24 שעות. אבל הרמות הגבוהות יותר, רמה 7 זה 7 ימים, ורמה 7 זה 30 יום. כן. טוב, ערן הצעד, קטע הזה. כן, שיר רואה מה שנראה בבירור כמו מנהרה כלפי מטה. ועכשיו. יופי. אז יש לה עוד 5 פיט של תנועה. ואני מניח שההייסט יספיק לה כדי לרדת למטה ואז לפתוח את הזה? רגע. כאילו, כי עכשיו אמור לתור שלישי שלה. כן, זה לא בעיה. בסדר, אז אתה מוזמן לשים אותנו למטה ונגיד שההייסט נגמר ושיר תפתח שם את הבור. שנייה. למטה הכוונה לצאת למטה למערה לקומה הבאה. מה? הכוונה היא למטה לקומה הבאה. כן, אתם לא רוצים לרדת לקומה הבאה כשיש פה הכל מלא בגלמים שרדפים אחרינו? כן. גם פה יש גולם... רצים אחרינו כאילו? כן, הם שירתה אותם שם ברגע שהתחלתם לברוח הם התחילו לרדוף למרות שזה היה מאוד ineffectual. כן, כשהיא שמה על עצמה הייסט והיא על מטתה. אז זה קשה. לא סתם עשיתי דיסנגייג' כל תור, היה גלמים בדרך. הבעיות של כולנו, היה גלמים בדרך. כמה הם הולכים כל סיבוב? לא, הם פשוט מפוזרים. זה לא רק שם בחדר, הם מלאים בכל המערות באזור. הבנתי, אוקיי. שואו, בואו פשוט נרד קומה. כן, אז ערן, הכוונה היא ללכת לקומה למטה לשחרר אותה. אז רגע. כן. אנחנו אפילו לא יודעים איפה הקומה, השער לקומה הזאת. כן, היא אומרת, למטה כשאתם יוצאים, היא אומרת, טוב, מצאתי גם קיר ענק שמישהו חרט עליו סימן שאלה שלא יש משהו סודי, ואיזה פסל שמשהו שנראה כמו אלה שלא זיהיתי, אז אולי רגנר יזהה. יש לה פטריות כזה חצי מהפנים, והיא עדיין ככה, וברדס. זה נשמע לי מוכר, תיאור הזה? שיר מנסות מיינר אלוז'ן קטן, אולי זה ילב. צריכה לשחזר את איך שזה נראה. לשחזר את איך שזה נראה זה לא בעיה. כל אחד מוזמן לגלגל אינטליגנציה. זה לא רליג'ן? אם זה דמות של דת? אוקיי. זה יותר, זה לא סמלים סטנדרטיים, אז השאלה היא מה אתם מסוגלים להבין מהדבר הזה. האינטליגנציה שלי כאן 19, זה כי אני אתון לה... אולי אתה עדיין אתון לזה. לא חושב. צריך לערוך את זה. כן, זה מראה שאני אתיונד. זה מראה שאני אתיונד למלא דברים. אז תשים לב. תשים לב גם איזה סימון מתייחס לאתונד או לא אתונד, כי זה לא בכך ברור. כן, זהו, דווקא הבהיר זה אתיונד. כן. לי משום מה. לא משנה. Amulet of the Devotee, אחד. Ring of Spell Storing, Amulet of the Devotee, Clock Protection. זה מה שקרה. מה? אתה טיון למשהו שאתה לא? כן, אבל אני לא מבין למה זה מציג לי דברים לא נכון. זהו, נכון, זה נראה לי השתנה גם לי. כן, זה לא היה אמור להיות את זה שיניתי מזמן. רק אומר שגם ערב, אז אני כאילו, אנחנו צריכים לעשות שמקום, נהיה במקום ונוח כל... אני חושב כי הדמות שלי ב-D&D Beyond זה טיונד לזה. יכול להיות, לכן אני אומר שאם אתם עושים שינויים רציניים אז תוודאו שזה מסונכן. או שפשוט נמשיך לעדכן רק פה. כן, אני עדכנתי פה, ואני לא יודע למה זה בוטל העדכון שלי. אוקיי, אברוס גדיאל. שיר אינטליגנציה? לגלגל אינטליגנציה. כן. אוקיי, אז מה שאברוס ושיר חושבים עליו זה כנראה בערך אותו דבר. באזור, בחדר עם הסימן שאלה, כנראה איזשהו מישהו במבוא חיבד את דעתו וחרט משהו מוזר על הקיר, אולי אפילו לא התכוון שזה יהיה סימן שאלה. זה מה שאתם יכולים להבין. הפסל אכן נראה כמו איזה משהו של... איזשהו ריטואל, איזשהו טקס, ובדרך כלל מה שזה אומר זה או לתת או לקבל. מצפים ש... או שתיקחו מהידיים משהו או שתשימו שם משהו. או שניתן להם כיף. לא, ככה לא עושים את התנוחה של כיף. דאבל כיף. אז יורדים למטה? כן. ישר לקומה ששולט עליה המלאך שנפל. אוי, לא, שיר, יכול להיות שסבא שלך פה? לא, הוא לא נפל לפי מה שאני יודעת. הוא עדיין הולך ומחסל... לא יודעת, הוא עדיין הולך ומחסל דברים בראשיים, רגע. אני חושב שיש בהם הטלפורטר. עכשיו ערב מאוחר. עכשיו ערב. אנחנו נראה עייפים. 7:45. אתה רוצה להקים כאן את הדום שלך במעבר? אני יכול להקים את הדלת. זה אפשרי. רוצה? לא, לפי מה שאמרתי אנחנו יכולים להיות בתחתית. פשוט אני לא יודע כמה ערן נכין את הקומה הבאה. וגם ככה מתקרב את השעה 10, אז אולי כדאי לסיים? כן, זהו, אני... אם אתם רוצים לסיים בלונגרסט למטה, בתוך הדלת, כאילו, פשוט הגענו למטה, אברוס פותח לנו דלת, אנחנו נכנסים לישון. שנייה. אז למעלה מזה טוב, אני גם נהייתי עייף. אני רק אוודא שזה עובד כמו שצריך. ואז, אם אני אזרוק את אברוס דרך השער... אברוס, תחשוב מהר, בוא נשמנת. הוא זרק אותך דרך השער, לא? כן, נראה שזה עבד כמו שצריך, אז תמשיכו. יופי. אוקיי. אז זהו, אז השאלה היא כזאת, אני רוצה לעשות את החקירות שלי גם. קומה חדשה זה סכנות בפני עצמה, אבל יכול להיות שאולי זה יעבוד, נחפש פה מעבר... נחפש פורטל. נחפש פה פורטל למטה. אני חושב שדווקא יהיה מאוד משעשע, אם כזה שיר פותחת את הבור באמצע הירידה, ונתנת לכולכם לצאת החוצה ולנשום וללכת לשאר הדרך, ואתם הולכים למטה עד ש... יש בכלל אור במקום הזה? לא אמור להיות פה אור. אני לא רואה שום דבר שאמור להגיד אור. חושך. עד שהאור שבפניכם מתחיל לגלות פשוט הקירות מכוסים בדם יבש. לא הרבה, אבל מפוזר יפה מאוד. וכנראה פה כבר הרבה זמן, וכזה, בדיוק כזה, אנחנו רואים, אברוס מסתכל לאחור, אני חושב שאולי כדאי, אחרי שנמנע מכל הרובוטים שרודפים אחרינו, נרד לפה, נקים מחנה, ואז אנחנו רואים מנהרה מכוסה בדם, מובילה ל... פה כולכם, לא עשיתם. מובילה לאיזשהו האב מנהרות. תביד אתכם קצת. רגנר לא עבר? למה רגנר לא עבר? לא יודע, הוא עדיין שם. לא זזת. לא הזזת הטוקן. Didn't I? No. לא הזזת. לא יפה שחר שאתה לא עושה דברים. לא ראיתי שום... אז המנהרה בו נפתחת למערה קטנה שממנה יש עוד כמה מנהרות יוצאות, בחלקם יש פסי רכבת, ולידכם יש עגלה אחת. הוא עדיין מעביר אותך? מוב! אני עדיין כאן. כן. וזה באמת, אנחנו סוגרים בסימן של אולי ננוח פה, זה נראה לי מקום בטוח. או אולי לא. Who knows? וכן. להתחשב בזה שהיה לנו דיון חשוב, ואני גם עייף, ואני צריך להכין את הקומה הבאה הזאתי לפעם הבאה, אז אנחנו נעצור פה. אני אגיד לכם, הדבר שהכי מבאס אותי, זה הדברים המגניבים שלא גיליתם כי לא שאלתם את השאלות הנכונות. תשמור את הדברים האלה לסוף הקמפיין ואז תגיד לנו את הכל. אוקיי. טוב לעצמך. כן, אני חושב שכבר יש לי רשימה. אז תוסיף את זה לרשימה של הדברים שלא עשינו. אני כאילו מנסה לחשוב מה אנחנו מפספסים פה, אבל זה כאילו מאוד קשה בקומה הזאת. השאלה היא מה אנחנו לא מפספסים יותר מהר. זה קומה מוזרה. זה כאילו קומה שאתה... כאילו ברגע שאתה עושה את מה שאתה כנראה מצפים שתעשה, מצפים שלא תחזור לקומה הזאת. אוקיי, מבחינת ציפיות ודברים כאלו של מה ההרפתקה עצמה מתכננת, fuck all of that, תעשו מה שבא לכם. לא, אני אסביר למה, כי כאילו הם באים ושמים לך, לפי מה שאומרים, אין סוף גלמים. זה לא הגיוני בשום צורה. אתה מבין? אז זה כאילו מין כזה, טוב, אם אתם באים ופוגשים את הליץ' אז מה שכנראה הרפתקנים יעשו אז נגמרת לכם הקומה. נגמר סוג של סוגרים לך את הקומה. אם כן, אתה כנראה מוצא את הדרך לבטל את הדבר הזה. דבר ראשון, אתה יכול לעקוף קומות עם שערים. נכון. לא, אני לא אומר שאתה לא יכול לעקוף את זה, אני אומר שזה מוזר. כי כאילו אתה עושה משהו שאתה כנראה תעשה, ואתה גם נתקל בזה מאוד מהר שאתה נכנס לקומה, ואז הם פשוט סוג של סוגרים לך את כל שאר הקומה, אלא אם כן אתה רוצה לעשות פייטינג סלוג לאורך, לא יודע... או פייטינג סלוג, או איכשהו, לא יודע, אינביזיביליטי, או סטלטינג אראונד, או טלפורטינג, בתוך הקומה. וגם החוויה שלכם כבר מזמן סטתה מהחוויה הסטנדרטית של הקמפיין הזה. טוב, אז לילה טוב, אין משחק מחר, לפחות לא לנו. אני לא יודע אם יצא לי להגיד את זה, אז ביום חמישי יש טאוול דיי, so happy טאוול דיי. יום מגבת שמח גם לך? מה? יום מגבת שמח גם לך. כן, זה חשוב מאוד לחגוג את יום המגבת. ברור. ביי ביי. always remember to take a towel. Yes. Don't forget where your towel is. וסיימתי.